שלום, אני אסף. עשיתי קורס קריאה תלת-ממדית לפני בערך שנה, ואז אני משתמש בזה כמעט באופן יומיומי. בעצם בחיים שלי אני גם עובד במשרה מלאה, עבודה שדורשת ממני הרבה זמן, הרבה השקעה, במקביל בחרתי גם ללמוד. בעצם מההתחלה הבנתי שאני חייב איזשהו יתרון כדי להצליח לעשות את שני הדברים ביחד, וזה משהו שהצלחתי למצוא אותו בקורס הזה בעצם. אני משתמש בזה בעיקר בשביל הלימודים, ומה שזה מאפשר לי זה קודם כל לקצר את הזמנים בהרבה. לוקח לי הרבה פחות זמן ללמוד את הדברים, בעיקר הדברים שהם פחות מעניינים. והדבר הכי מעניין שקורה זה שהחומר נקלט בצורה הרבה יותר טובה. זה ממש כאילו, אני משתמש בחלק אחר של המוח שיש בו קיבולת הרבה יותר גדולה, ומה שקורה אחר כך זה שבעצם החומר הזה שנקלט הוא יכול להתחבר עם הרבה חומרים אחרים. הוא יכול להתחבר עם נתונים אחרים בעצם. ואני מוצא שבעזרת הטכניקה של הקריאה התת-מודעית, אני מצליח יותר ויותר להביא את החומר למקום הזה. אם לפני זה הייתי מוצא את עצמי הרבה פעמים קורא חומרים ו... לא זוכר אחר כך מה קראתי בכלל, או מגיע לעמוד 37 ומסתכל קצת אחורה ולא זוכר מזה כלום, אז עכשיו אני הרבה יותר נמצא עם הספר, אני הרבה יותר לוקח ממנו את הדברים,